אז מה קורה חברים? כאן נורטל בעוד סרטון אגדי, והיום אנחנו הולכים לעשות אתגר שאנחנו הולכים לשחק פורטנייט רגיל, אבל מותר לנו לאסוף נשקים רק מהכספת. אנחנו כאילו יכולים להרים נשקים רק בשביל להרוג את הבוס, ואחרי זה אנחנו, מתי שפותחים את הכספת, מעיפים את כל הנשקים ואוספים רק את הנשקים של הכספת. טוב, מתחילים משחק. אנחנו קודם עד איפה אני נחתתי. טוב, אני אלך לעיר האמצעית, שם יש כספת. מקווה שלא ינחתו פה מלא אנשים. אני רואה כבר מישהו אחד נוחת פה. 2 נוחתים? כמה נוחתים? יום. חבל, אני לא יודע איפה לנחות. מה? בכל מקום באים מלא אנשים. אמא לבאבלי. אמא לבאבלי. יש פה מישהו. לא, הוא חוציב את זה. צ'יט, אני חייב לברוח. נשק, אוקיי. יש לי נשק. זה כבר טוב. אמא, מאיפה באת? אימא'לה, איך בורחים? לאיפה ללכת? אני עלו על HP. אין לי חיים. חייב לברוח. יש בו טבע יופי. שזה מדקית? לא מדקית, אבל לוט טוב. מדקית? תן לי מדקית. לא, למה זה לא נותן לי מדקית? לפחות זה הביא לי את זה, שזה יביא לי חיים. יאללה, רע. תראה את זה. יופי. עכשיו יש לי מלא חיים, אז אני יכול להרוג אותם סוף סוף. לא, איך הוא הרג אותי? הוא הרג אותי עם הפאמפ. איך הוא השיג את זה? רגע, איזה מקום אני בכלל? איזה מקום אני? 89, לפחות לא 100. איך הוא הרג אותי עם זה? קרוב. שכחתי, היה לי את האגרופים האלו. את זה של הידיים, הייתי יכול לברוח לו עם זה. איך לא הסתכלתי על האינבנטורי שלי? טוב, ניסיון שני, אני אנחת נראה לי בסירה אולי, או במקום של הזה עם החץ וקשת. נראית שוב פעם פה, למה אני לא קרוב שם לכלום. כל מה שאני רוצה לרדת שם הוא בצד השני של המפה. אז אני ארד פה. לא, פה יש בוט, הוא יהרוג אותי כי שלא, מה זה נשק? לא, זה לא נשק.
כי יש פה למטה תיבה. לא, היא לא יכולה לכתוב למטה. שיט. יופי, תיבה. יש. נו טוב, סוף. עכשיו אני חוצה פה את הקיר. לא הורגים את הבוס. כן, נלחמים נגד הבוס, ואני לא אוהב שנלחמים שם נגד הבוס. רק שלא יהרגו את הבוס. טוב, אני הולך לבוס. איפה הבוס? איפה הבוס? הבוס אמור להיות... אמא, יו, מאיפה הוא הגיע? מאיפה האיש הזה הגיע? יופי, תראו עליו. טוב, נעשה משחק אחרון. אני בינתיים לא מצליח באתגר הזה. איך להרוג בוס זה כזה קשה. לא הבנתי למה כולם הולכים לבוסים. דווקא הבוסים לא כאלו טובים. אבל כולם הולכים לשם. אז קשה להרוג שם את הבוס. כי כולם מגיעים לשם. אז יותר קשה להרוג את הבוס, כי אפשר להרוג אותנו. כי מלא אנשים מגיעים לשם. אני נחת פה על הגג. מקווה שאף אחד לא נחת פה על הגג. אמא, יופי, נשק. יורד למטה. אמא. יו, לשנייה חשבתי שאני נופל לזה. אם הייתי נופל לשם, הייתי בטח מת מפול דמג'. יש לי מזל שלא נפלתי משם. שיפסיקו לראות, איפה הם בכלל? זה טוב שיש לי סנייפר, אבל לא הבנתי מאיפה הם יורים. אני נראה לי כבר מוכן להרוג את הבוס. טוב, אני קופץ לבוס. אני נראה לי יורד לבוס. טוב, מה אני אגיד לכם? אני יורד לבוס וזהו. הנה מדרגות. שיט, עוד מעט הורגים את הבוס וזה לא המדרגות הנכונות. איפה יש מדרגות? מדרגות? למה הורגים את הבוס? או שני הורגים את הבוס? לא! עוד שני מתתי מפול דמג' וזהו. לא,
לא אבל. איפה בכלל הבוס? טוב, סיימנו את הסרטון רק ל3 דקות, כאילו 13. טוב, זה היה הסרטון שלנו היום. שכחתי להגיד לכם, תשימו סאב ולייק. נתראה בסרטון הבא.